בא לי לחזור לגן. בגן כיף, ולא צריך לחשוב על שיעורי בית ומבחנים. יואו, אין לי כוח. רוצה לסיים את היום הזה. אוהב, לא אוהב. אוהב, לא אוהב. בחיים יש עליות וירידות. אלו החיים. למה לא עושים כלום בנוגע לטרור בעולם? We are in a world to get peace. We are in a world to get freedom. אני מתגעגע למשפחה שלי שבפיליפינים. לא ראיתי אותם 3 שנים. Ano kayo pinagsasabi na itong teacher? Gusto mo ng spaghetti? מצאתי ש-B שווה 3, אך יצא לי ש-A שווה 0. Now I've been a year and some months here in Israel, and I can understand and speak Hebrew. But I act like I don't, because I want to be sly in case someone says something. לפעמים כל דבר קטן מעצבן אותי. אח שלי מעצבן אותי. לפעמים כל דבר קטן מעצבן אותי. אח שלי מעצבן אותי. לפעמים כל דבר קטן מעצבן It annoys me when my friends tease me. מעצבן אותי שאנשים מסתכלים עליי. לפעמים כל דבר קטן מעצבן אותי. מעצבן אותי שאנשים לא עושים לי באוזן. מעצבן אותי אנשים שמביטים בי יותר מדי ללא סיבה. מעצבן אותי שאנשים אומרים שחור במקום כהה. מעצבן אותי שאנשים מצפים שיהיה להם נחמדה והם צבועים אליי. מעצבן אותי שלא מתייחסים אליי. הכי מעצבן אותי שאנשים מתים. מעצבן אותי שלא מקשיבים לי למה שאני אומר. לפעמים כל דבר קטן מעצבן אותי. מעצבן אותי שאנשים חושבים שהם קטנים מדי לשנות משהו. שנסו לישון עם יתוש בחדר. לפעמים כל דבר קטן מעצבן אותי. מעצבן אותי שאנשים שחור במקום כהה. נסו לישון עם יתוש בחדר. ללא סיבה. Day when I got my niggas first in the leg. Yeah. In your ass and you take it to the way. I be doing for the niggas keep this fucking weed back then. Got your niggas celebrating then. Got your homie back in the 46. Moving your ass like a juvenile fix. Man, I just did it for my homie when he fixed it in the broken ass nigga. We didn't even do shit, man. Damn, that's full in my line. Moving down the nigga suicide on my crime. Oh! So when I do this for the nigga bang bang, I'ma shoot you down. Damn!